הוראות הפעלה. מייקי, הרובוט החכם שמתחבר לטלפון שלכם. לכאן מחברים את הטעינה, מומלץ שעתיים לפני השימוש הראשוני. לחיצה ארוכה על הכפתור מדליקה את מייקי. הורדת האפליקציה. בגב האריזה יש שני QR קודים. ימין אייפון, שמאל אנדרואיד. פותחים את מצלמת הטלפון, סורקים את ה-QR המתאים, ומתקינים את האפליקציה. נכנסים להגדרות הבלוטוס בטלפון. מחפשים את השם רוברט ברשימת המכשירים. לוחצים על להתחבר. האפליקציה תזהה את הרובוט אוטומטית. אחרי חיבור לאפליקציה ניתן להחליף את הצבע בעיניים של מייקי. בנוסף ניתן לגרום למייקי ללכת קדימה אחורה ולצדדים. מייקי יכול לקבל פקודות תנועה ולרקוד לפי הקצב של המוזיקה שתבחר. חיבור ChatGPT או כל מערכת אחרת. פותחים את אפליקציית ChatGPT בטלפון. לוחצים על כפתור מצב הקלט הקולי בתחתית המסך. מניחים את הטלפון ליד מייקי עד 10 מטר. עכשיו מייקי יכול לשמוע, להבין ולענות. הסברתי איך מפעילים את רובוט מייקי. האם עכשיו זה מובן יותר? כן, הבנתי לגמרי.